أنا أمانة أبو خميد. أنا ولالة كتايو ديبات من كيس رسمية. أنا خنو دروزني مكفى. أمي وفيت من جستو. أنا قابة وش عين. أنا متندبت بنوع لتت. נוער לתת זה ארגון נוער שעובד עם בני נוער מכיתות ז' עד י' ב' בכל רחבי הארץ. מחנכים לערכים של התנדבות, מנהיגות ויזמות חברתית. זה היה במחויבות אישית בבית ספר בהתחלה. אבל מאז שעבר חודש בערך, זה לא מחויבות אישית, זה אהבה בעצמה. אני כאילו תמיד רציתי להתנדב. ואז כאילו שהגיעה לי ההזדמנות הזאת, אז לקחתי אותה. נוער לתת בשבילי זו אגדה. שניתי הרבה דברים בעצמי. בחיים שלי גם, שבמקום אחר לא הייתי יכולה. אנחנו קבוצה, הולכים להתנדב במקומות שצריך, לשחק עם הילדים, מגישים להם שם אוכל, עושים איתם שיעורי בית, מעסיקים אותם פשוט, במקום שיהיו בבית סתם ככה, אני גם הייתי שם. ואז הלכת להתנדב במועדונית כזאת? כן, אותה מועדונית. אז שהתנדבתי והבנתי שאנחנו פה יכולים לצמצם את העוני. ואני אחד מהאנשים שאולי המצב שלו בבית צריך את זה. אנחנו חמש אחיות ואח אחד. אמא שלי עובדת לבדה. אני לא יכולה לבקש כל הזמן מאבא, מאמא, תנו לי, תנו לי, תנו לי, תנו לי. הבנו שאנחנו צריכות לעבוד מגיל קטן. אני עבדתי פעם ראשונה כשהייתי בכיתה ז'. כן. הייתה לי משכורת 2,000 שקל, משהו כזה. ונתתי להורים 1,000, ולקחתי 1,000 לקנות בגדים לבית ספר ולמחפרות וכל מיני. זה לא מעציב אותך? לא מעציב, למה? זה מה שאני. ומבינה את המצב בבית, הם רוצים לתת, אבל אין להם. אבא שלי, יש לו מחלה, שהיא מחלת אפילפסיה. הוא לא עובד. אני קשורה אליו הוא תמך בי בהמון דברים. הוא תמיד היה לצידי. אבא זה חיים. אני לא יכולה לחיות בלי אבא. מאיפה יש לך כוח גם לעזור להורים, גם לתמוך בבית, וגם ללכת להתנדב ולעזור לאחרים? דווקא זה, לקחתי את הכוח הזה מנוער לתת, שזה אני, בנוער לתת אני הולכת וזה עושה כיף. ואז אני חוזרת לביתה אחרי הכל, אני צריכה את כל הכוח שעשיתי להשתמש פה בבית ולעזור להורים. חשוב לתרום, זה חשוב גם לאנשים שמחכים שיתרומו, כאילו. ויקבלו את זה. זה מאוד משמח אותם לפני החג. כולם היו רוצים לעשות משהו טוב. הרגשתי שאני עושה משהו מועיל. אם ראיתם מישהו שאתם יכולים לעזור לו, אל תחשבו על זה ולכו לעזור. זהו.